כדי לחשב מע"מ, אני עומדת על התא ומבקשת שווה זה כפול 18%. 18%. זהו. אם אני רוצה לקבע התא ולכתוב בו את האחוזים של המע"מ, אני יכולה? כן, אפילו רצוי, כי אם המע"מ משתנה, אני אוכל לשנות את זה בקליק אחד. יצא לי שעל 1,096,197 שקל זה 18% מע"מ, ואני יכולה להמשיך ולגרור? כן? רץ עם השורות וכפול 18% מע"מ, עשה בסדר. נכון? איך אני מחברת עכשיו את סך הכל ההזמנה כולל מע"מ? שווה. G ועוד 190 ועוד... נכון, ועוד המע"מ. כמה זה שווה? 1,294. עכשיו? נכון. כאן כתוב לי J2 ועוד L2. אני גוררת, בוא נבדוק אחד רנדומלי. J9 ל-L9. בסדר?